שמי בר, אני טבעונית, אני בת 38 עוד מעט, אני טבעונית מגיל 16. פתחתי את הגן לפני 4 שנים, אז הוא בעצם היה צמחוני, ולא היה בו אף פעם מוצרי חלב, רק היו באמת ביצים במינון מאוד נמוך של פעם בשבוע. ואחרי ההרצאה של גרי, שתמיד אתה חושב שאתה יודע הכל עד שאתה רואה את ההרצאה הזאת, ואז אתה מבין שבכל זאת לא ידעת כלום. נפקחו עיניי, וככה המודעות של הטבעונות תפסה עומק יותר רציני. יום למחרת שצפיתי בהרצאה זה היה ברור שהגן יהיה טבעוני. אני לא אוכל לתת לילדים שום דבר שהוא כרוך בסבל לבעלי חיים. המהלך התקבל מאוד בברכה. זאת אומרת, כמו כל אדם שמעביר את העסק שלו לטבעונות, יש את החששות, יש את התגובות מהסביבה, שזה טעות, ואנשים ייבהלו, ואני אתפס כקיצונית, אבל הייתה לי בהירות מאוד גדולה שאני אלך עם האמת שלי שם. יש לנו פה ברווזים נורא חמודים שהיו צריכים בית. וכאן אני מאוד מקווה שנעשה בקרוב דיר קטן, בית לעיזים וכבשים שמחפשות בית. יש לנו חברות תרנגולות מכל מיני סוגים, שניצלו מלולי סוללה וגם מתעשיית הבשר. אני לא מדברת עם ילדים על תעשייה, יש הורים שכן מדברים, יש הורים שלא. זאת אומרת, בוא נאמר שאם ילד ישאל אותי אם אני אוכלת שניצל ואני אגיד לו לא, והוא ישאל אותי למה, אז אני אגיד לו כי שניצל זה תרנגולת ותרנגולת היא חברה, אבל אני לא אגיד לו מילים כמו התעללות וסבל, זה לא נכון, אני לא מאמינה בזה. יש לנו מעט מאוד מחלות חורף, מעט מאוד, הם באמת מאוד בריאים, הם מאוד חזקים, הרגשה היא מאוד של ויטליות ושל חיוניות ככה בגן. ואנחנו אוכלים אוכל מאוד טוב, מגוון, וגם מתוקים, כן, גם עוגות ופנקייקס, וגם כמובן תבשילים ופשטידות. ואת חשה איזושהי עלייה בביקוש לגנים טבעוניים, הורים טבעוניים שמחפשים גנים? אני חשה יותר פתיחות לזה, זאת אומרת שגם כשמגיעים אליי אנשים שהם לא טבעונים והם שומעים שהגן הוא טבעוני, אז הם אומרים, יופי. זאת אומרת, הם לא מפחדים מזה, זה לא כבר משהו שהוא מאיים עליהם או מרתיע אותם, זה כבר לא מילה שהיא כל כך מאיימת, או מרתיעה, או וואו, מה זה אומר, הילד יהיו חוסרים. המחשבות האלה כבר פחות מגיעות.